יאללה, 3, 2, 1, בהצלחה! ביי ביי. והוא המריא. ויש הנה קליטה. מתחילה קצת הקליטה. הופה! הופה, יש קליטה. אנחנו... שם. ומחכים לגל שהגיע משם בערך. far far away. שישי לונג רנג' היום. מה קורה? איך שמגיעים? קודם כל, אור מגיע אליי, אני מגיע לרועי. ואז רועי מסנג'ר אותנו. הבן שר נסה לברוח לי, הקקה. רוצה שאני אדרס בכביש, ימניק. רגע. זה הדרך שלי להגיד, למה לצלם אם גם ככה אתה לא תערוך את זה ולא תעשה מזה כלום. נכון. אפשרי מאוד, אבל מצד שני רועי עכשיו הרוויח את זה שאני לא אסדר לו את הבטריות. אוי, אור, תגזור. אור האח יסדר. אור מספריים. הנה יש פה קוצץ. לא, הבאתי לו כבר מספריים. הוא הביא לי. מה זה? לא צפצף, מה קרה? מה קרה? רגע, חכו, אולי צריך לחזור. מה חוזרים עכשיו? כן, אבל יום כזה רוחות, יש הרבה רוחות. לא יודע, נקווה שאיפה שניסע לא יהיה רוחות. אבא שלו אמר. כן, יורד עלינו קצת גשם, אנחנו נוסעים קצת רחוק, נראה, כנראה שלא יש שם. אני גאה בי שהייתי בוגר ולא נסעתי עם האוטו שלי. טוב, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה שגל הולך לעשות טיסת לונג ריינג' לשם 3 קילומטר מאיתנו, 2.5, 3 קילומטר. אנחנו הולכים לנסוע עם האוטו של גל 2.5, 3 אני מבקש. 2.5, 3, סליחה, ננחת ונשים לו סוללה חדשה. צריך לחזור, יותר מדי, זה לא יעבור עריכה. נחליף מגניב. ביי. יצאנו לדרך. May God be with us. God will be with גל. with גל, כן. גם איתנו אנחנו לא יודעים את הדרך. לא, אני יודע, אני חושב. אתה יודע באיזה שלוליות לעבור, באיזה שלוליות לא לטבוע? בעזרת השם. כן. יש רכב חברה ויש רכב של גל. של גל זה אפילו יותר חזק. כי זה החברה שלי. כי זה גם שלו וזה גם לא שלנו. בדרך כלל רועי יודע לעבור בורות יפה, אבל עכשיו בום בום בום. למה? אין בום. אין בום. אין בום. רכב של גל! רכב של גל! מעניין לי את התחת שנורה נדלקה. רכב של גל. רועי הולך לאיפה שנפגוש את גל רחפן. זה הולך לכאוב. חיים. ומחכים לגל שהגיע משם בערך. far far away. הם שם. אתה רואה את העץ הזה? האמת זה לא נראה כזה רחוק פתאום. מה, איזה? זה שם מכונית ה... זה הבניין, אין שם אחרי זה מכונית. יש עצים, ואחרי זה יש את נברלנד. אין מכונית כי אנחנו עם מכונית. חיים. חיים, סלוט. סלוטה. כל המצלמה שלי דביקה. זה ויקי. הנה. הנה, רואים את עושה גל. זין, פסדץ. פסדץ נמצא רחוק מאוד. אתה רואה את זה? כן. אתה רואה אותנו? אתה רואה אותנו? איך אני לא... אפשר לעשות פייסטיים. גל מבעד להפרעות. אני מניח שבאיזשהו שלב אנחנו נתחיל לראות יותר טוב והוא ברור. יתחיל לראות יותר רע. לא, אבל תשמע, רואים פצצה. יאללה, 3, 2, 1, בהצלחה! ביי ביי. והוא המריא. ויש הנה קליטה. מתחילה קצת הקליטה. הופה! הנה, הופה, יש קליטה. אני רואה אותך כאילו אתה פה לידי. זה הורס את כל הקטע. כן, זה אומר שזה לא מספיק רחוק. הנה, עכשיו נדפקה הקליטה, יופי. גל, to there and back again. To infinity and beyond. לא, זה היה מ-Lord of the Rings. בסוף, לא, זה מ... לשם וחזרה, איך זה הולך? Infinity and beyond זה לא- מטוי זה- סטורי. טוב, אנחנו אוכלים את הראש. זה ההוביט. כן, כן, אנחנו לא נפריע לך יותר.
גל, איך הולך? אז מה וזה? תעשה אבל דרך יפה, יש לך מלא הוא בטריה. עושה, הוא לא תעשה את זה. יש פה חיות בר גם במאגר מים. בכלל הטבע יפה, מחכים לגל פה שהגיע בלה לה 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 לה. גל בישורת האחרונה של העצים, הוא ממש פה מולנו, תכף אנחנו אמורים לשמוע ולראות אותו. עוד לא שומעים אותו. רואים כבר שהקליטה מעולה. לדעתי הוא הלך לאיבוד. תצאי לגן, נתרחב פחות אפילו. כן, כן. הבטריה של המסך שלך נגמרת. לא נורא, זה שורד, זה שורד. הנה, אני שומע אותו. תראה איזה פטרה. הנה, שומעים אותו. תראה, הוא מתחת למים, אתה תיפול, אתה תאבד קליטה אח שלי מעל המים. וגל מגיע, מעל המים. יאיי! וואו! סליחה. יאיי! עדיין יש קליטה. רגע. יכול להיות רגע, שתמרי שנייה. מהיד של רועי. תנתק סוללה. רגע. חבר בטריה, לנתק כבל דיסק קשיח. חפלסף עכשיו כאילו? כן, היה. תנתק סוללה. אני טקטי. מחבר סוללה. מחבר כבל דיסק קשיח. הרחפן שלך בידיים בסדר. בידיים טובות, אתה אומר. בסדר. לא, בסדר. כמה זמן לוקח חבר בטריה? אני מתרגש, יש פה אחריות. תעשה שיעשה ביפ ביפ ביפ, שים אותו על הרצפה. אל תמרי עוד. זהו, עשה ביפ ביפ ביפ. תכף רועי יחזיק אותו ביד, תמרי לו מהיד. אני ישר, אתה יכול להמריא. כן. טוס! והוא יצא! וואו! אז רועי, איך הייתה החוויה? זה כל מה זה היה שחשבת? מרגש. זה היה כל מה שחשבת שזה יהיה? קודם כל החזרה שלו. רגע, אנחנו הדומינטור. בוא, אני מתאר לך את הסוללה. לבריאות, אחי. אתה מרגיש שהסוללה מחוברת טוב? רועי עשה עבודה טובה? אז אני מקווה שכן. לא, אחי. הרחפן שלך ייפול למים, אבל הסוללה תישאר מחוזקת.
תעשה ככה, בוא נראה אותך מצליח להשחיל. נו, יאללה. תשחיל לי בחור. מה אתה אומר על זה? זה גם אני יודע לעשות את זה. אבל בוא נראה אותך עם המשקפיים משחיל לי בחור. מה זאת אומרת? אתה רואה את החור שאני עושה? כן. תעביר את האצבע שלך עושה. מה? את האצבע שלך. אני לא רוצה לדרוס אותך. תעשה חור. וואי, אם אתה רצתי אותו. רגע, עכשיו אני מפגעים. מה אתם רוצים? איפה הערפה? איי. אוי, זה היה מפגר. things that nobody understands. צילם את זה. אנחנו לא בנתיב הטוב. אנחנו לא בנתיב הטוב, אני יודע. טוב, זה רכב של גל. רכב של גל. הוא משחק על החוטי חשמל, אחי. מעניין אם הוא יודע כמה חוטי חשמל שם. It's dangerous, so dangerous. אח, איי, שהוא לא יראה את זה.